תכירו את הסטאקס. הסטאקס הם חבר מגניבים שאוהבים לחבר קווים, ואתם יכולים לבנות עליהם שיעזרו לכם לנצח את המשחק. תרמו את הלבנים, מקמו את הסטאקס לפי הטלת הקוביות, שימו על קו רציף ואיזון המבנה, ונצחו במשחק. סטאקס, אף פעם לא תדעו איפה הם יופיעו לכם. רוצים לבנות על שעות של הנאה? סטאקס, המשחק בשבילכם. כולנו ביחד, קוד קוד.